שילד נולד, מכניסים אותו ל... מכניסים אותו לבריתו של... אברהם אבינו. ואז יקרא שמו בישראל, יש היום קוראים לשמות של הילדים שלהם, מייקל, ג'ו, מי, שי, השם הבא זה סושי. רק הנורמלים שבינינו יקרא שמו בישראל, יצחק, יעקב, אברהם ושמות עבריים כמובן. ולאחר שקוראים בשמו, כשם שנכנס לבריתו של אברהם אבינו, ככה ייכנס ערך הנולד פלוני אלמוני לתורה, למצוות, לחופה ולמעשים טובים. הייתם בבריתות? שמעתם את הנוסח? הכנסנו אותו לברית, זו מצווה. בגיל 13 מכניסים את הילד שפטרנו מעונשו של זה לתורה, למצוות. ואחרי זה, השלב הבא אחרי הבר מצווה זה חופה. ואחר כך מברכים אותו למעשים טובים. ופה נשאלת שאלה, למה רק אחרי החופה מעשים טובים? מה, למה לא לברך אותו קודם כל למעשים טובים? תורה, מצוות וחופה. למה מעשים טובים? אחרון. אז באמת, אומרים רבותינו, יש סדר בעולם. בגיל 13 קודם כל מתחייבים למצוות. בגיל 18 בערך כבר מתכוננים לחופה, לקידושין. והמעשים הטובים הם לא נבחנים לפני, הם נבחנים רק אחרי. כי לא דומה אדם ממעשה טוב רווק למעשה טוב נשוי. כי כל מבחן המעשים הטובים באים דווקא בנישואים. תראו כמה זוגות שהולכים ביחד, חברים, בית 17, 18, יוצאים. איך שהם מתחתנים, אמנם נכנסו לחופה, אבל שוכחים כבר מלהתנהג יפה ולקיים מעשים טובים. למה? אומר רבי נחמן, בערך נישואים וזיווגים וחתונות וכדומה. אומר רבי נחמן שאדם מתחייב, נהיה לו כבר קשה. זאת אומרת, כל עוד הוא לא יתחייב, לא קשה לו. כל עוד אני עכשיו לא מחויב לך, קל לי. בוא נצא, בוא נבלה, בוא נשתה, בוא נלך, לא מחויב. ברגע שמתחייב, נהיה כבד לו. נהיה קשה עליו. ופה המבחן של כולנו, איך להיות אנשים נשואים עם מעשים טובים.